יצאנו למבצע אכיפה בצמתים הראשיים בתל אביב לצורך אכיפה של עבירות מסכנות חיים. בוא תעצור פה בבקשה בצד על המדרכה. הסיבה שעצרתי אותך היא מעבר מצד שמאל של קו הפרדה רצוף. ברגע שיש אוטובוסים ומוניות, והיה פה טור די ארוך של רכבים שעצרו, ואתה מגיע בנתיב הנגדי של הנסיעה, רכבים באים פה מצד ימין, לא רואים אותך, אתה מסכן את עצמך. אנחנו אוכפים עבירות בריונות, שזה קורקינטים, אופניים חשמליים שעוברים ברמזור אדום. כל האופנועים שעוקפים אוטובוסים ומסכנים משתמשי הכביש ואת ההולכי רגל, אז אנחנו עוצרים אותם, מסבירים להם את מהות העבירה, בנוסף הם מקבלים דוח והם משחררים אותם במקום. אם אתה יכול להסתכל, יש לנו אחד שכבר עבר בקו לבן כפול. בזהירות, תעלה בבקשה למדרכה. עצרתי אותך על עקיפה בקו לבן כפול, עבירה מסכנת חיים. לא עשיתי כפול, אני בדרך. אתה עוקף שורה של אוטובוסים, ומסכן את החיים שלך ומסכן את החיים של המשתמשי הכביש. אתה מקבל דוח, 500 שקל, 6 נקודות. הבחור עבר באור אדום. עצרתי אותך, נסיעה ברמזור אדום. עקפת שורה של רכבים מצד שמאל. שגם בנוסף היה שם אוטובוס, והמשכת בנסיעה רצופה ברמזור אדום. אתה מסכן את החיים שלך והחיים של האחרים. בנוסף, אתה ללא קסדה, משהו שיגן עליך. צודק. כרגע אתה מקבל דוח 1,500 שקל, 10 נקודות. עצור בבקשה. קודם כל, אסור להרכיב. דבר שני, חובה קסדות על הראש לשניכם.